הקבוצה הלוחמנית שבנה הקיץ המאמן עודד קטש עבור פתאל אילת ממשיכה להרשים. בטרם המשחק ציינו את חג החנוכה והדליקו נר שני בנוכחות הרב מנדי. הזרים המוכשרים נקלטו היטב ומפגינים מדי שבוע יכולת גבוהה. גם הפעם סקוטי אופסון היה המוציא לפועל העיקרי עם 20 נקודות, 9 כדורים חוזרים ו5 אסיסטים. אוסטין פרימן עם יד מאופסת מבחוץ תרם 17, ג'רום טילמן מצטיין חודש נובמבר הוסיף 15, ואלי אולמן עם דאבל אופייני של 10 נקודות ו12 כדורים חוזרים, עזרו לאילת להשיג ניצחון בית חשוב על מכבי אשדוד בתוצאה 83-72. בשבוע הבא תפגוש אילת את גליל גלבוע במשחק במסגרת שמינית גמר גביע המדינה.